שלום ילדים! מה שלומכם? זוכרים אותי? אני איזי, המורה הווירטואלי של איזי טודלר. ממש התגעגעתי אליכם! בסרטונים האחרונים התחלנו להכיר את אותיות האלף בית בשפה העברית. למדנו איך האותיות נשמעות, מה התנועות שלהן ואיך נשמעים היצורים. היום אנחנו מכירים אות לגמרי חדשה. רוצים לנחש מה היא? נכון! האות סמך! היום נכיר את האות סמך ואת כל התנועות שלה. אילו מילים אתם מכירים שמתחילות באות סמך? סבון! סבון, נכון! ספר! נכון, גם ספר מתחיל באות סמך. איזה עוד? סירה! סירה! אני ממש אוהב לנסוע לירקון ולשוט בסירה. סודה! נכון, סודה! למרות שאני תמיד מעדיף לשתות מים, זה יותר בריא. סוס! מעולה! איזה כיף זה לנסוע לחווה ולצפות בסוסים דוארים? כל אלו מילים שמתחילות באות סמך. סבון, ספר, סירה, סודה וסוס. שמתם לב שהצליל הראשון בכל המילים האלה לא נשמע אותו הדבר? בואו נקשיב שוב. סבון, ספר, סי רא, סו, דה, סו, ס. שמעתם את ההבדלים? המילה סבון מתחילה ב-ס. המילה ספר מתחילה ב-ס. המילה סירה מתחילה ב-ס. המילה סודה מתחילה ב-סו. והמילה סוס מתחילה ב-סו. הצלילים האלה, ס, ס, סי, סו, וסו, הם צלילי התנועות שמתווספות לאותיות, ואז הם יוצרים ביחד עברות. סע היא עברה המשלבת את הייצור של האות סמך יחד עם תנועת הפתח או הקמץ, והיא הצליל הפותח של המילה סבון. סע, בון, סבון. סע היא עברה המשלבת את הייצור של האות סמך יחד עם תנועת הצרה או הסגול, והיא הצליל הפותח של המילה ספר. סע, פר, ספר. סי היא עברה המשלבת את הייצור של האות סמך יחד עם תנועת החיריק, והיא הצליל הפותח של המילה סירה. סי, רא, סירה. סו היא עברה המשלבת את הייצור של האות סמך יחד עם תנועת החולם, והיא הצליל הפותח של המילה סודה. סו, דה, סודה. וסו היא עברה המשלבת את הייצור של האות סמך יחד עם תנועת השורוק או הקובוץ, והיא הצליל הפותח של המילה סוס. סו, ס, סוס. ועכשיו נשאיר את התנועות בלי סוס. סמך עם פתח או קמץ, סע. סמך עם פתח או קמץ, סע. סמך עם צרה או סגול, סע. סמך עם חיריק, סי. סמך עם חולם, סו. סמך עם חולם, סו. סמך עם שורוק או קובוץ, סו. סמך עם שורוק או קובוץ, סו. ילדים, אתם חושבים שאתם כבר יודעים איך מבטאים את האות סמך בכל התנועות? אז קדימה, עכשיו אתם לבד. סמך עם פתח או קמץ, סע. סמך עם צרה או סגול, שרתם את זה פשוט נפלא. עכשיו בואו נתרגל את מה שלמדנו. באחת מהמילים הבאות הצליל הפותח של המילה הוא סע. אתם יודעים של איזו מילה? ספה, ספל, סין, סוכה. הצלחתם? סע הוא הצליל הפותח של המילה ספה. בואו ננסה עוד פעם. הצליל הפותח של אחת המילים הבאות הוא סי. אתן נחשו איזו? סכין, סיר, סוד, סופה. המילה שהצליל הפותח שלה הוא סי, היא סיר. הצלחתם? אני משוכנע שכן.
ואם לא, בקשו מאבא ואמא לתת לכם עוד מילים שהצליל הפותח שלנו עם האות סמך ונסו עוד פעם. איזה כיף! עכשיו אנחנו מכירים גם את האות סמך בכל התנועות שלה. ובסרטונים הבאים נמשיך ללמוד על שאר אותיות א' ב'. אז כדי שלא תפספסו שום דבר, לחצו על הכפתור האדום מתחת לסרטון שכתוב עליו הרשמה כמנוי או סאבסקרייב באנגלית, ולאחר מכן לחצו על הפעמון שלידו, ובכל פעם שיעלה סרטון חדש, אתם תדעו ראשונים. אז עד הפעם הבאה שנתראה, נסו לחשוב על עוד מילים שמתחילות באות סמך כדי שלא תשכחו אותה. עכשיו, אני ממש צריך ללכת. האותיות האחרות כבר מחכות שאגיע להכיר גם אותן. אז הצטרפו אליי בסרטונים הבאים. להתראות ילדים!